שלום לכולם, שלום לכולם, אנחנו כאן בסרטון חדש לקלאש רויאל. אני כל פעם יורד ועולה ארנה, זה קצת מעצבן כזה. תראו, בואו נפתח איתכם תכף שנייה. תראו, אפיקטוס בחנות. יאללה, יו אומייגאד, אפיק, הנה הסרטון. עוד אפיק. רגע, נצלם מסך. רגע, הנה. סוף, פעם שנייה. איך אני חייב לספר אותו. טוב. להתברברה. טוב. בוא נראה איפה איך זה בקרון הגז. רגע טוב, עשיתי את הפתיחה הקטנה הזאתי, עשיתי ממנה שני אפיקים. רבה, הם פה טובים בטבעי רויאל. אתם ראיתם? תראה איזה קרוב, מה יש לו פה? הנה נדבר אליו, זה שפה כמה לג'נדרים, כולם לבל 2, אומייגאד, בטח קרב. טוב, נוראים, אני מחכה לרמה טורניר. טוב, מקווה שנהנתם.